של העולם היום, גם כל הסיפורים החשובים והמעניינים שקרו היום על הגלובוס שלכם, וגם לקראת שמונה כבר נהיה עם עין אחת אל מעון ראש הממשלה לקראת הצהרתו הצפויה של בנימין נתניהו. העולם היום, אלה הכותרות שלנו, אנחנו מתחילים. הכירו את הגיבורה החדשה של מתנגדי המשטר בסעודיה, קוראים לה רעף אל-קונון, והיא רק בת 18, שבוע אחרי שנמלטה ממשפחתה לתאילנד, היא עדיין נלחמת נגד גירושה, מחשש שאם תחזור, בני משפחתה ינסו להרוג אותה, ומתברר שהיא לא לבד, מאות סעודיות נמלטות בכל שנה מהממלכה, עקב השיעבוד והיחס לנשים. למרות השבתת הממשל והקרע בין טראמפ לדמוקרטים, הצעת החוק הראשונה שהוגשה בקונגרס החדש עסקה דווקא בנו, חוק שיקשה על הטלת חרם על ישראל, מה שכבר גורם לחברי קונגרס דמוקרטים לתקוף את החוק ואותנו. ניסיון הפיכה בגבון. יותר מ-50 שנה שהמדינה הקטנה במערב אפריקה נשלטת בידי משפחה אחת. הבוקר השתלטו מפקדים בצבא המקומי על תחנת הרדיו ממלכתית, הודיעו על הפיכה. בינתיים אין הצלחה, אבל נשאל האם עוד מדינה אפריקנית בדרך לצאת משנים של רודנות. וגם מרי קונדו מלמדת אתכם איך להיפרד מהחפצים המיותרים שלכם ולצאת מהשעבוד של תרבות הצריכה. עכשיו, כחלק מהטירוף סביבה, היא מקבלת סדרה חדשה בנטפליקס. זמן טוב לנסות לברר האם כהנת הסדר היפנית בעצם רק מעודדת אותנו לצרוך יותר. אנחנו פותחים עם הדרמה בבנקוק, פרשת חשוקג'י העלה למרכז הבמה העולמית את נושא זכויות האדם והדיכוי של אזרחי סעודיה בידי המשטר. עכשיו נערה סעודי אחת, בת 18 בלבד, שנמלטה לתאילנד ונלחמת נגד גירושה חזרה הביתה, שוב מציפה את הצד האפל של הממלכה. שלום רועי קייס. שלום אוהב. אנחנו מדברים על רעף. רעף אל-קונון. קונון, נכון? כן, רעף אל-קונון בת 18, שהיא למעשה הגיעה לתאילנד כדי לנסות למצוא מקלט באוסטרליה. כלומר, תאילנד הייתה תחנת ביניים, היא ברחה מסעודיה לתאילנד. עכשיו, היא הייתה בקווייט, כיוון שהמשפחה שלה נעה ומתניידת בין קווייט לסעודיה, וניצלה את השהות שלהם בחופשה כדי לברוח. בואו נראה איך זה נראה בשדה התעופה, שם בבנקוק, שם היא טוענת שהיא מוחזקת, ואז אנחנו גם ניתן עדכונים על מצבה כרגע. הנה. בואו נראה, תכף יגיע הקטע. רועי, מה אנחנו יודעים עליה? למה היא בעצם ברחה מסעודיה? היא טוענת שהיא סבלה מהתעללות פיזית ונפשית שהיא חוותה מצד המשפחה שלה בסעודיה, ולכן היא ברחה, נמלטה. צריך להגיד שלא מדובר במקרה ראשון. עכשיו, צריך להגיד לגבי בכלל הסיפור בסעודיה, אנחנו מדברים על הנושא הזה של מנגנון הפיקוח של הגבר, כלומר, נשים בסעודיה, למרות כל מה שאנחנו מדברים כל הזמן על ההתקדמות בנושא של מעמד האישה, סובלות מכך שהגבר, למשל, שולט בנסיעות שלהן לחול. והיא לא יכולה, לפי החוקים בסעודיה, לנסוע לחול בלי האישור של הגבר, שזה כנראה אביה, שהיא נמצאת בסכסוך איתו, ולכן היא ברחה. היא ברחה, היא מגיעה היא בערך רוצה לנסוע לאוסטרליה? נכון, מגיעה לתאילנד, ושם, לפחות לפי הטענות שלה, מחכים לאנשים מהשגרירות הכוויתית והסעודית, לוקחים לה את הדרכון. עכשיו, זה שהם לוקחים לה את הדרכון, זה לא מאפשר לה למעשה להיכנס לתאילנד. השלטון בתאילנד לא מוכנים שהיא תיכנס. אנחנו מקבלים לפחות עדכון בשעות האחרונות, שכן אפשרו לה להיכנס אחרי הלחץ הבינלאומי, ונראה אם היא תקבל את באמת אישור להישאר שם. ומה שהיא עשתה בעצם כמו קצת ריאליטי כזה, שבאמת העלה אותה לראש סדר היום העולמי, מצלמת את עצמה. עכשיו יש לנו את הקטע, בואו נראה אותה. انا رهف الطياره اغلقت وانا لسه موجوده في الفندق لكن احتاج اي دوله تحميني باقرب وقت احتاج طلب لجوء وسيط السفاره السعوديه اخذ كل الاثباتات زي تذكره العوده تذكره العوده انا حجزتها من مطار الكويت قبل ما اطلع قبل ما اسافر وكمان حجز الفندق فبكذا انا ما اقدر اطلع تاشيره تمام اوكي ما هم السعوديين תראה, אז הסעודים הבינו שהפרשה הזאת היא פרשה שמהירה אותם שוב באופן שלילי, והם לפחות מגיבים. מיופי הכוח בשגרירות הסעודית בתאילנד טוען שלמעשה הם לא לקחו לה את הדרכון כמו שהיא טוענת, והתאילנדים הם למעשה מי שמגיבים. ולמעשה מה שקרה זה שאביה שנמצא בקווייט, הוא הגיש תלונה, והחובתם להחזיר אותה. בוא נראה מה אומר מיופי הכוח בשגרירות הסעודית על הפרשה הזאת.
هي طلعت بدون علم أسرتها على تايلاند. والدها اتصل بالسفارة عندنا هنا بالسفارة بتايلاند وأبلغنا أن بنته غادرت إلى تايلاند وطلب المساعدة. طبعا السلطات التايلندية إذا أي شخص عمره 20 سنة لا يمكن يوقفونه أو أي شيء. אנחנו מדברים למעשה על תופעה שכנראה מתברר היום הרבה יותר רחבה. ראינו כתבות היום, 1,000 נשים בשנה נמלטות מסעודיה. היה גם מקרה, היה מקרה של מישהי שהיא נסעה לפיליפינים והייתה אמורה גם כן לעבור לאוסטרליה. אותו מקרה מאוד דומה, ממש לפי... אנחנו מדברים כאן בתוכנית רואי על הרפורמות שבן סלמן עושה, גם כלפי נשים, נהיגה, כניסה לאצטדיונים, כניסה לשוק העבודה. איך זה מתיישב עם הסיפורים האלה, כמו שקורה לרעף אלקולון? אז אני חושב שבסופו של דבר, אז מה שעושים בסעודיה זה מנסים לשווק את הרפורמות כלפי חוץ ביחס לאנשים, אבל בסופו של דבר צריך להבין שזה עדיין מאוד מאוד זהיר, זה לא מספיק. אנחנו מדברים על כך שנשים בסעודיה עדיין סובלות מכיפוח, ואני אתן לך דוגמה, ממש בסוף השבוע התחילו הנשים הסעודיות לקבל מסרון שבו הן מקבלות עדכון לראשונה שהן גרושות. זה לא היה מסתבר שהגבר בסעודיה מואב, הוא למעשה שלט על כל הליכי הגירושין, ויכל להיות מצב שהאישה עדיין הייתה נשארת בבית, והיא לא הייתה יודעת שהיא לא הייתה מקבלת את הזכויות שלה. ולכן יש פה כל מיני ניסיונות לשווק צעדים כלפי האישה, אבל בפועל עד שלא יורידו את הסיפור הזה של מנגנון הפיקוח, אנחנו לא באמת נראה איזשהו שוויון, וצריך להגיד שאנחנו רואים לא מעט קמפיינים בשנים האחרונות של נשים בנושא הזה. עדכון אחרון, רעף אלקונון, אנחנו ראינו אותה מובלת החוצה מתוך, ישנה באיזה חדר מלון, בחדרי מלון של הטרנספר האלה, בתוך השדה. חסמה גם את ה... אפשר לראות, היא חסמה כדי שלא יתפסו אותה. הגיעו אנשי האום? הגיעו אנשי האום. ומה קורה עכשיו? עכשיו היא יצאה משם, יצאה מהשדה. ככל הנראה בימים הקרובים יבדקו את האפשרות האם היא תקבל מקלט, האם יעבירו אותה למקום אחר. ככל הנראה היא לא תישאר בתאילנד. השאלה הגדולה, האם היא תוחזר למשפחתה בסעודיה, או שהיא תצליח באמת להגיע לאוסטרליה ולקבל מקלט. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. רועי קייס, תודה רבה רבה. תודה. אנחנו צריכים לעשות כבר עכשיו הפסקה קצרצרה אחת ויחידה. אחריה נשמע על קדחת מארי קונדו, כהנת הסדר היפנית. הנה היא שמלמדת אותנו איך גם להיפרד מהחפצים המיותרים וגם להיות שמחים בזה. עכשיו היא כבר מקבלת סדרה בנטפליקס. נספר עליה ועל הקדחת העולם היום שתי דקות, ואנחנו חוזרים. מדובר בשיטה של מיסטר ביג. זה עבירות שפוברקו על ידי משטרה. תארסו לו את החיים. שחקר פריחת. זמן אמת. הודעה בכל מחיר, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. אז תשכחו את חוכמת המזומנים כי השתנו החוקים. בחודש ינואר נכנס לתוקפו חוק המזומן. הגבלות החוק חלות על עסקאות בסכום שמעל 11,000 שקלים שמעורבים בהן עוסקים, על עסקאות בסכום שמעל 50,000 שקלים בין אנשים פרטיים, ועל עסקאות המשולמות בהמחאות. פרטים נוספים באתר רשות המיסים. חמאס מחפש אותך. מונה, הערב ב-10. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. טיול אחרי צבא, רביעי אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. على
גם היום אנחנו ממשיכים מכאן ועד שמונה, בערך ברבע לשמונה. אנחנו נתחיל כאן בסיקור האירועים הדרמטיים לקראת ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו בשמונה בדיוק. עכשיו אנחנו לארצות הברית. הקונגרס האמריקני רק הושבע בשבוע שעבר. הנה הצעת חוק ראשונה כבר מעוררת סערה, ומוקד הסערה הזאת היא דווקא אנחנו, ישראל. אנחנו מנסים להבין למה בעזרתך, שליחנו נתן גוטמן. שלום נתן, מה ההצעה, מה הסערה? שלום אוהב. כן, הצעה מספר אחת שהועלתה, הצעת החקיקה הראשונה בסנאט שזוכה לשם S1, כלומר ההצעה מספר אחת, נוגעת לישראל, דרכים לעזור ולסייע לישראל, היא כוללת כל מיני דברים מוסכמים, למשל כמו הבהרה בחוק של הסיוע האמריקני לישראל בסך 38 מיליארד דולר על פני 10 שנים, אותו הסכם שאליו הגיעו בשלהי תקופת אובמה ושלא עבר בקונגרס הקודם בגלל התנגדותו של הרפובליקאי רנד פול, אבל זה גם כולל את מה שמכונה חוק האנטי-BDS. זה חוק שנועד בעצם להעניש חברות ויחידים שהצטרפו לחרם נגד ישראל במסגרת תנועת ה-BDS, וזה כבר מצליח לעורר סערה גדולה. מדוע? כי אומרים הדמוקרטים, קודם כל אנחנו לא תומכים בחוק הזה חלקנו, אנחנו חושבים שיש בו פגיעה בחופש הביטוי, ושנית, אומרים, זה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו נכנסים לקונגרס חדש, הממשל מושבת, יש מלחמות ברחבי העולם, זה החוק הראשון שאנחנו רוצים לעשות, כך שזה מעורר סערה. אנשים כמו ברני סנדרס צייצו נגד זה, אמרו זה לא מה שהמפלגה שלנו צריכה להעמיד בראש סדר היום שלה. רשידה טלב, חברת הקונגרס וחברת בית הנבחרים הפלסטינית, האישה הפלסטינית הראשונה שנבחרה, היא מצייצת ואומרת משהו טיפה יותר בעייתי. היא אומרת האנשים האלה שכחו איזה מדינה הם מייצגים, יש כאן אולי איזשהו רמיזה של האשמת הנאמנות הכפולה שאותה מאשים עם יהודים לא פעם, כך שהנושא הזה בהחלט מעורר סערה. עם האשימה, הם שכחו, זאת אומרת, אותם מחוקקים יהודים שקידמו את זה. הם שכחו את איזה מדינה הם מייצגים, כאילו האם אתם מייצגים לא, את לא אמריקה או ישראל? לזה היא מתכוונת? זהו, לזה היא מתכוונת במרומז, למרות שצריך לומר שמי שעומד מאחורי החקיקה הזאת הם לא בהכרח יהודים. הנה מרקו רוביו הרפובליקני הוא אחד מהתומכים הגדולים כמובן, ואנשים שהציגו את החוק הזה, כך שלא מדובר נגד זה. אבל המונח הזה, נאמנות כפולה, זה בדיוק מסוג אותן מילות קוד שכשמשתמשים בהם יהודים אמריקנים נבהלים, כי זה בדיוק אחת האשמות שטוענים נגדם. אתם לא נאמנים מספיק לארצות הברית, יש לכם נאמנות גם לישראל. נתן, החוק הזה לדעתי עלה פעם, לא עבר, עכשיו עולה שוב, מה הסיכוי שלו לעבור, להיות מחוקק? קשה לדעת. יש התנגדות משמעותית של ארגוני זכויות האזרח בארצות הברית שאומרים, אין דבר כזה לחוקק חוק נגד חרם. חרם הוא חופש ביטוי מוגן בארצות הברית. אתם לא יכולים לעשות דבר כזה. והם אגב נלחמים נגד זה גם ברמה המדינתית, שם זה כבר עבר בכמה מדינות, ולכן יהיה קשה לדמוקרטים להצביע בעד זה, לפחות במתכונת הקיימת של החוק הזה. ישנו עוד עניין. החוק לא מבחין בין החרמה של ישראל גופה לבין החרמה של הגדה המערבית, של ההתנחלויות. ולכן אומרים אנשים, אם אתם לא עושים את ההבחנה הזאת, בעצם אתם אומרים שארצות הברית מכירה בעובדה שישראל היא השולטת הריבונית הלגיטימית גם בגדה המערבית, וזו מדיניות חדשה שרבים מהדמוקרטים לא יכולים לתמוך בה. כרגע במתכונתו הנוכחית הוא כנראה לא יעבור, אבל זה לא אומר שלא יהיו הרבה שינויים עד שהוא יגיע להצבעות. נתן גוטמן בוושינגטון עם החוק הראשון בקונגרס, עלינו. תודה נתן, תודה. ועכשיו אנחנו עם המבט הגלובלי שלנו, המסע היומי, מסביב לעולם, 120 שניות, הנה. Eu vivo esse terror aqui em Fortaleza. Hoje não fui nem trabalhar com medo, porque avisaram que não podia ir trabalhar, porque não tinha como ter a segurança no local. E a população está vivendo isso.
sido homenaje a la raza afrodescendiente, a la raza negra, porque ellos fueron los creadores, los que dieron origen a nuestro carnaval. Cinema at its best tears down walls and builds bridges to another culture. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למערב אפריקה, לגבון. בעקבות ניסיון הפיכה שם היום, יותר מ-50 שנה שהמדינה הקטנה הזו נשלטת בידי משפחה אחת, והבוקר השתלטו מפקדים בצבא המקומי על תחנת הרדיו הממלכתית, והודיעו על הפיכה. אז אנחנו רוצים לשאול, האם עוד מדינה אפריקנית בדרך לצאת לחירות משנים של רודנות, או שהשמחה מוקדמת מדי? ולצורך זה אנחנו איתך, מיקי ארבל, לשעבר שגריר, מה שנקרא שגריר נודד לגבון. זאת אומרת, לא ישבת בגבון, קמרון. היית אחראי על גבון, ישבת בקמרון תיאורטית. אוקיי. שלום, מה שלומך? טוב מאוד, ערב טוב. בוא נראה קודם כל את הקטע הדרמטי של היום הזה. חשבנו שעוד מדינה אפריקנית מעיפה רודן, זה לא קרה. בוא נראה, האופוזיציונרים, קצינים בצבא, משתלטים על תחנת הרדיו הממלכתית, הנה. מובמנט פטריוטי, דז'ון, דפורסט, דפורסט, דסקיוריטי. Soucieux de sauver la démocratie en péril, préserver l'intégrité du territoire national et la cohésion nationale, a décidé ce jour de prendre ses responsabilités afin de mettre en déroute toutes les manœuvres en cours visant la confiscation du pouvoir par ceux qui, dans la nuit du 31 août 2016, ont lâchement fait assassiner nos jeunes compatriotes avec le soutien des institutions illégitimes et illégales. Zelo Etliach. הם נתפסו עד כמה שאני מבין, או נעצרו אפילו? ארבעה נתפסו, ואחד, זה שהקריא את ההודעה, ברח. אז בוא נדבר שנייה על גבון, מה יחסי הכוחות. יש שם שליט ששולט עלי בונגו מ-2009, אבל אביו עוד מ-67, זאת אומרת, 50 שנה אותה משפחה. מה הסיפור שמביא למתח הזה? הסיפור שמביא למתח הזה, כמו שבמקומות אחרים באפריקה, הרבה מדינות באפריקה, במערב אפריקה, לא רוצות לראות את השושלות האלה, רוצות דמוקרטיה, דמוקרטיה אמיתית, רוצות שהנשיא והממשלה יטפלו בבעיות האקוטיות היומיומיות של העם, וזה עמך. והם לא עושים את זה. מדינה עשירה עם אנשים עניים. אנחנו רואים את המפה, ראינו קודם שקופית קטנה, מיקי, מדינה במערב אפריקה, קצת יותר ממיליון תושבים, על שטח עצום, כמעט 2 מיליון תושבים, על שטח עצום. עצום. ועשיר מאוד במחצבים. כן, מחצבים ועץ. אוקיי, מדינה עשירה, אזרחים עניים. שוב שחיתות? אתה יכול להגיד שחיתות, אבל זה לא כל הסיפור. זה שחיתות נורא קל באפריקה למדינות שמפיקות נפט וקורות זהב או מחצבים, או קורות או חותכות עצים ביער, שלא לפתח תעשיות. הכסף בקש, נכון. המיליארדים מגיעים, נכון. יש בבנק כסף, הם יכולים לחלק את זה איך שהם רוצים. למה להם לפתח תעשיות? למה לפתח את התעסוקה לאנשים? הם לא רוצים, זה קשה. ואז? ואז הכסף יצטבר באליטה, בממשל, מחלקים את הכסף לאנשים שקרובים לצלחת, ולאנשים גם כן בעם מדי פעם מחלקים משהו, אבל הרוב הולך, הפער בהכנסה של 20 אלף דולר לנפש בממוצע. זו הכנסה ממוצעת באפריקה, הרבה נגבות ביותר באפריקה ודאי. 20 אלף לנפש. לאנשים אין מה לאכול. לאנשים אין מה לאכול. בואו נראה דברים שאומר עלי בונגו, השליט, שהיום ניסו להפיל אותו ולא הצליחו, מדבר על הרצון שלו לבוא לקראת האופוזיציה. הנה, מלפני שנה, שנתיים. We have to diversify our economy. We have to create jobs. You know, we have to focus on, you know, education. More on training programs. All these things are really what we need now. And that can bring the change that is needed. We need to sit together to see how we can improve the system. And this is something that is going to be done, you know, all together. So that's why I'm reaching out to them and say, well, let's sit down now.
We've been talking for years that we need to change the system, we need to change the law, but let's do it now. מיקי, עד כמה גבוני קורבן כמו מדינות אפריקאיות אחרות של התערבות המעצמות, היא הרי קולוניה צרפתית לשעבר, סין בוחשת שם כמו שהיא בוחשת במקומות אחרים, עד כמה בעצם המעצמות הגדולות קצת משחקות במפעיל בבוץ? בכלל לא במקרה הזה. יש להם את האפשרות לעשות את זה בעצמם, יש להם את הממשל, הם שולטים, יש להם את הכסף, הם יכלו לעשות את זה. אף מדינה מערבית או אפילו סין שנכנסת יותר ויותר למדינה הזאת, לא לוחצת לא על השלטון, לא על הממשל, לא על אף אחד כדי לעשות שינויים בממשל. הוא יכול לעשות את זה בעצמו, הוא מתקשה. היה לנו בחירות ב-2016, סביבם היה אפילו איזושהי סערה מאוד גדולה במדינה, וראש מנהיג האופוזיציה הגולה בדרך כלל, ז'אנג פינג, מדבר גם בין היתר על המתיחות הזאת. בוא נראה. Pour lequel tant des nôtres ont consenti au sacrifice suprême en perdant leur vie. Pour cela, je ne reculerai pas. שורה התחתונה, היום ניסיון כושל להפיכה. מה הסיכוי שזה יצליח שיתצא לדמוקרטיה? אם הידיעות האחרונות נכונות שיצרו אותם וכל זה, הסיכוי נמוך מאוד. כי תפסו אותם. אותם במקרה, אבל אני אומר לאורך שנתיים קדימה, זה יקרה. זה יקרה, הוא נמצא חולה, רחוק מהמדינה, לא שולט בעניינים, ופינג מתחיל לשלוט בעניינים. מיקי הרבה, לשעבר שגריר בין היתר גם שם בגבון, אחרי ניסיון הפיכה כושל שם הבוקר, תודה רבה. תודה לך. עכשיו בואו נדבר על אישה מיוחדת שהיא תופעה. קוראים לה מרי קונדו, והיא כהנת סידור הבית שמלמדת אתכם איך להיפרד מהחפצים המיותרים שלכם ולצאת מהשעבוד לתרבות הצריכה. קדחת מרי קונדו מגיעה עכשיו לנטפליקס, סדרה חדשה שהיא מובילה. זמן טוב להרהר, לשאול האם היא די עצמה, אולי מקדמת את הרגלי הצריכה שלנו. איתנו מיכל לוי ארבל, אלן מיכל, לשעבר כתבת אופנה ידיעות אחרונות, היום חוקרת בעצמה את תרבות הצריכה. את יודעת מה? בוא נראה קטע מהטריילר לסדרה בנטפליקס. וקצת נבין על מה מדובר. מרי קונדו, כהנת הסדר, הנה. It's so hard to let it go. I don't want to just, you know, dump it. I want to be thoughtful about it. Choose. I did without spark joy for you. Spark joy. It's not as easy as I thought it was going to be. We're on board. We want to change. I just want it to be strong enough to change me. I can let it go. Arigato. I am going to figure out what sparks joy in my life. I can't believe you can touch the carpet. New day, new joy. Thank you for being here for us and wanting to help us. I hope you know how much this means to me. Here we go. Okay. בוא ננסה שנייה לתאר מה הסיפור, מה הפואנטה שלה. אוקיי, אז מרי קונדו באמת צמחה כגורו לייפסטייל יפנית, והיא מביאה איתה שיטה, מתודולוגיה חדשה שהיא פיתחה, של חיים עם פחות, איך לארגן את הבית, איך לארגן את כל המוצרים שיש לנו בחיים, כשהיא בעצם לראשונה, אני חושבת, מוסיפה כאן איזשהו פן רגשי של הפרידה מדברים. היכולת להגיד לדברים שליוו אותנו תודה, תודה שהייתם חלק מהחיים שלנו, ובמידה והם לא מציפים אותנו באושר או גורמים לנו שמחה, לדעת איך להיפרד מהם ולשחרר אותם. כלומר, בעצם, מישהו פה סיפר לי, בעצם שמים את הרמת, מוצאים את כל הארון למרכז הסלון, בוחרים בגד, מצמידים אותו אל החזה ומרגישים אם הוא עושה לך משהו. אם הוא עושה לך משהו, תשאיר, אם לא, סימן שאתה צריך להיפרד. זה פחות או יותר הסכמה? כן, זה פחות או יותר, זה ככה מישהו שקצת לקח את הרוחניות צעד קדימה, לא חייבים לחבק, אבל באמת היא מדברת על איזשהו שיפוט שהוא נורא נורא פשטני. אם הפריט הזה עושה לי טוב ומשמח אותי וגורם לי לאושר בחיים ואני רוצה לקחת אותו עלה ולראות אותו עוד קדימה בחיים העתידיים שלי, זה המבחן וככה אמור להישאר איתי. אם לא, אז פשוט מאוד להיפטר ממנו. וזה משהו שאני רואה, זה ככה מתאים לשנה החדשה, כל ההתחדשות, כל הנושא הזה של בכלל אימוץ הרגלים חדשים לקראת השנה החדשה. אז בוא נראה רגע את מרי קונדו בפעולה. הנה. This is a very nice dress, but I can't say it gives me joy. これを次にこう着たいイメージとかも特に浮かんでこないですか？はい、自分の中でときめかないなっていう風になった時のポイントとしては、手放す前に一つ一つ。Thank you. 本当に処分するだけではなく。
って、そしたら、これはじゃあ誰かにプレゼントするっていうのはもう。Okay, we'll put this in the gifting pile. Because clearly I have too many black dresses. Okay. תגידי, בעצם היא לכאורה יוצאת נגד תרבות הצריכה, כן, אתם לא צריכים כל כך הרבה דברים, אתם יכולים להסתפק במועט. אבל למעשה מה שהיא מלמדת אותנו זה לפנות מקום כדי לקנות דברים חדשים, לא? זה דרך אחת להסתכל על הדברים. אני חושבת שהיא מדברת יותר על הדיוק, על המינימליזם ועל היכולת בעצם להפעיל שיקול דעת ולבחור מה עושה לנו טוב, מה עושה לנו נעים ומה יישאר איתנו. אם באמת אנחנו עושים רגע זום אאוט ושואלים מה קורה אחר כך עם הפריטים שהיא מציעה לשחרר ולהיפטר מהם, אז כאן כבר אפשר באמת לבדוק אם זה באמת סביבתי, כלומר, אם יש מה לעשות איתם, אם העולם באמת יודע היום להתמודד עם הכמויות של הפריטים שאנחנו מבקשים להיפטר מהם, וכאן קצת מתחילה הבעיה, זה באמת מחוץ לתמונה שמציירת מרי קונדו. כן. אבל כן, זאת שאלה מאוד מאוד טובה, ואני חושבת שעל רקע הדבר הזה צומח באמת הצורך בדיוק כבר בזמן שאני צורכת משהו. ואם אני רוצה להיות צרכנית חכמה ומדויקת יותר, לכוון את הקנייה שלי למשהו מראש שהוא תואם לצרכים שלי ולמה שאני מחפשת באותו רגע, ולא ליפול לכל מה שקורה ברשתות, כל המבצעים, כל השניים ב, כל הקופונים וכל העידוד לצריכה עודפת שמאוד מאוד נפוץ היום. ולא היינו מתכנסים כאן אלמלא על הסדרה בנטפליקס, ונטפליקס לא לוקחים אותה אלמלא היא הייתה, כמו שאמרתי, פשוט תופעה, טירוף סביבה, הנה כך מדברים עליה. This is like a worldwide first world problem that we have so much stuff, and if someone can kind of get to the heart of it, that it's really not about the stuff, it's about our emotional attachment to the past or, you know, or whatever it is. זה רק נראה לי קצת מין רוחני כזה, או אפילו רוחני וונאבי, כאילו תתחברו, תרגישו מה זה עושה לכם, תיפרדו, בסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו יכולים לסדר את הבית, די בעצמנו, נכון, לא? נכון, אבל העובדה היא בסופו של דבר שיש לנו המון המון פריטים, המון מוצרים, המון דברים שאנחנו לא יודעים איפה לשים אותם. בארצות הברית כבר יודעים באמת שאחד מהענפים שמאוד מתפתח בשנים האחרונות הוא סקירת שטחי יחסון. כלומר, אנשים כבר לא יודעים איפה לשים את הדברים, הם סוחרים כל מיני מחולות או שטחים חיצוניים כדי לשים את הדברים שלהם, לאחסן אותם שם. ואני חושבת שזה מאוד מדובר בשנים האחרונות, שהעומס החומרי הזה מתחיל להיות מלווה גם בעומס רגשי, עומס נפשי, והניקיון הזה תורם לנו להרבה רבדים אחרים בחיים. האמת שלזה אני מאוד מתחבר. הרבה ניקיון. לזה אני מאוד מתחבר. הניקיון הפיזי נותן איזה ניקיון הנפשי. את הולכת לפי, מסדרת הבית לפי שיטת מרי קונדו? אני ספציפית בשבועות האחרונים יכול להיות שלא... אני לא ראויה לשבת כאן לפי איך שהמצב אצלי נראה, אבל אני מאוד מאמינה בשיטה, ואני חושבת שהצעד הבא הוא באמת איך ליישם את זה, ועל הרקע הזה אני ועיתונאית האופנה המוערכת, שכותבת גם בלוג שבדיוק מדבר על הדברים האלה, שלי גרוס, אנחנו כותבות יחד ספר שייצא בשנה הקרובה בהוצאת כתר, ובאמת ייתן כלים להתנהל בצורה חכמה יותר, מדויקת יותר, בעולם שמלא מלא... מוצרים, הצעות ומבצעים. מאחל לכם להגיע לנטפליקס. מתוך כוונה להיות מדויק יותר. מאחל לכם להגיע לנטפליקס. מיכל לוי, ארבל, המון תודה על השיחה על כהנת הסדר היפנית שמשגעת את העולם. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לחזור אל הזירה המקומית. כאן אצלנו עוד ערב של דרמה, עוד ערב של הודעה מיוחדת של ראש הממשלה נתניהו הצפויה בשעה 8 בדיוק, עוד 17 דקות במעונו. הודעה שנעביר כאן כמובן, בשידור חי, שלום יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי. שלום גילי כהן, כתבתנו המדינית, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, שלום. מה אנחנו יודעים לפחות על ההצהרה המתוכננת לשעה 8 של נתניהו במעונו? כן, תראה, אז אנחנו צריכים לומר בכנות שכמעט כלום, אבל מה שאנחנו מבינים מסביבתו של ראש הממשלה, אם דיברו באמת על הצהרה כל כך דרמטית, אז היא לא כל כך דרמטית, והיא ודאי לא נוגעת ולא תעסוק בעניינים מדיניים, ביטחוניים, דברים לא פוליטיים. כאלה חשובים שראש הממשלה מתעסק בהם.
אולי כן, דווקא בעניינים משפטיים על הגבול הפוליטי, תלוי, אתה יודע, את מי שואלים ואיך שהדברים לפעמים עלולים טיפה להתחבר אחד לשני. כן, ההצהרה הזאת תעסוק ככל הנראה בענייניו האישיים משפטיים של ראש הממשלה, מה שאנחנו מבינים בשלב הזה. אנחנו לומדים את זה גם מכך שההצהרה תימסר ממעונו ולא ממשרד ראש הממשלה. גם הצוות, גם הצילום, כל ההפקה של הסיפור הזה מתבצעת על ידי הצוות הפוליטי של ראש הממשלה, שהוא זה שיכול לבצע את השידורים מהסוג הזה, ולא הצוות שמסקר את משרד ראש הממשלה, המדיני והביטחוני. ולא עיתונאים, לא אנחנו ולא אף אחד אחר יהיה שם, הודעה שנשלחת. נכון, מידור מוחלט בשלב הזה. מידור מוחלט. קרקובסקי, שלום. שמענו נתניהו כינס את יועצי... יועציו המשפטיים, עורכי דינו. עורכי דינו. להתכנסות, אנחנו שומעים כל מיני ספקולציות בשעתיים, שלוש האחרונות. אולי הוא יודיע שהוא מבקש ללכת מיד לכתב אישום, הוא לא רוצה שימוע. נכון, דילוג על מדרגת השימוע, כשם ששי ניצן קיצר את ההליך ובעצם דילג על עצמו, אז אולי הוא קיצר מדרגה, נתניהו אולי רוצה להוריד קומה מהבניין הזה של החקירות. מה הרציונל הפוליטי? הרציונל אומר שמונעים את הדיון הזה של תכליתו של השימוע, חשוב, לא חשוב, הוא העניין המרכזי. הוא אומר, הדבר החשוב זה כתב האישום, זה בעצם מה שצריכים לדבר עליו. אתם הציבור עכשיו תחשפו לכל הנתונים, כי מרגע שמוחלט על הגשת כתב אישום, כל המואשמים מקבלים גם את החומרים, ומעדיף שהדבר הזה יבוזבז, אני אומר את זה במרכאות, עד החודש, חודשיים, הרי כמה זמן הראיות האלה, הסיפורים האלה יכולים להטריד את הציבור. בדרך כלל הסבלנות הציבורית שלנו נמוכה, הוא לא רוצה שזה יבוא לו מיד לפני הבחירות, עדיף לעשות את זה קצת לפני. זאת אופציה ראשונה. אני עוצר אותך שנייה, קרקובסקי. בעצם הרציונל אומר דבר כזה, אם אני הולך לשימוע, בעצם כתב האישום מוגש רק אחרי הבחירות. נכון. ואז כשיעתרו להדיח אותי, יגידו בעצם ראש ממשלה לא יכול להשן עם כתב אישום, יהיה לי בעיה. אם אני עכשיו לוקח את כתב האישום לפני הבחירות, בלי שימוע, כתב אישום, מנצח את הבחירות, כשיבוא בגץ, אני אוכל להגיד, רבותיי, זה כבר, העם והריבון, נכון? העם הוא שהוא הריבון, ראה את כל הנתונים, את כל כתב האישום ובחר בי, ולכן אני יכול להישאר ראש ממשלה. זה, העם ראה את זה, וגם השותפים הקואליציונים הפוטנציאליים, הרי במצב שבו אתה נמצא עדיין בהליך, במה שנקרא, בחצי רגל בתוך המשפט, כי אתה לפני שימוע, או צריך עוד לעבור, צריך להתכונן אליו, וצריך גם להקים ממשלה, אתה במצב מוחלש מול השותפים הקואליציונים, יבואו אליך בתביעות. כאן אתה בא ואומר מיד, כתב האישום ברור, כולם יודעים את העובדות, המושבעים, הבוחרים כבר אמרו את דברם, הם רוצים אותי לראש ממשלה, אתם רוצים להיות שותפים, כחלון, בנט, אריה דרי ואחרים, תיכנסו, לא רוצים? תישארו בחוץ, ואז נראה לאן זה יוליך אתכם, אם בני גנץ יהיה לכם ראש ממשלה. משהו בסגנון הזה, מצד שני קיימת הערכה סותרת, שאומרת אולי הוא ילך להתירה נגד היועץ המשפטי לממשלה, אסור לך להגיש כתב אישום בחפוף לשימוע לפני בחירות, כן. ואז הוא בעצם דוחה את זה אינהרנטית לאחר בחירות. נותרו לנו עוד 13 דקות להתאפק. שלום גילי כהן. שלום, שלום. בואי תעזרי לנו להעביר את 13 הדקות האלה בעניין ובנעימים. כולנו נתינים במלאכה הפוליטית שיצר ראש הממשלה בנימין נתניהו, מחכים לדברו, ותראה, זו הוכחה לכמה דברים. קודם כל, האיש שולט במערכת הפוליטית בהבחה של הודעה בוואטסאפ. נכון. של דוברו ש... אגב, כל ראש ממשלה כמעט תמיד שולט בסדר היום בצורה שקשה מאוד לנצח. זה נכון, אבל מה שמדהים עכשיו זה שראש הממשלה נתניהו הוא לא רק ראש ממשלה ששולט בסדר היום, הוא ראש הממשלה שהוא גם שר הביטחון, גם שר החוץ, גם בקמפיין פוליטי, גם חשוד בארבע פרשיות, בחלקן חשוד בשוחד. כלומר, כשאתה מקבץ את כל הנתונים האלה ביחד, לא משנה מה יודיע היום נתניהו, אם זה יהיה דרמטי או רק מיוחד, כן? תלוי את מי אתה שואל. בסופו של דבר הוא מוכיח, קטן עליי, כל המערכת הזו קטנה עליי, ואני מסובב אתכם, סלח לי, על האצבע הקטנה, והנה אנחנו סופרים את הדקות עד למועד אותה הכרזה. ועכשיו לגבי התוכן. תראה, לפחות עם מי שאני דיברתי, לא היה להם מושג קלוש. שרים, לא שרים, היועצים, לפחות מהגורמים שאני דיברתי איתם, לא היה להם מושג, ולכן כנראה שזה הולך יותר לכיוונים של החקירות, של המשפט, של הקמפיין. אגב, הכל, כשאתה מרבב את הכל ביחד, יוצא מין קוקטייל כזה, שבסיומו אני חושבת נשמע הרבה פעמים את כמה שלא צריך לעשות שימוע, כמה שלא היה כלום, וכמה שהוא בסוף צריך להוביל את המדינה. גם בהמשך. שנייה, קרקובסקי, אגב, רעייתו, שרה נתניהו, נמצאת באוסטרליה. נמצאת באוסטרליה.
מה שאולי אומר שהסיכוי שמודיע על איזו הודעה דרמטית של פרישה מהחיים הפוליטיים זה... לא נראה לי שנתניהו מהסנקאסט שמודיע על פרישה מהחיים הפוליטיים. ממש לא. אבל דבר אחד ניסיתי, הרי השמועות רצו משעה 4-5 בטירוף. מה זה רצו? שמחה וססון. בוא נדבר על איחוד עם הימין החדש. אז אני כבר מוריד את זה מהפרק. בוא נדבר על איחוד עם כולנו. אני קצת מוריד את זה מהפרק, למרות שאי אפשר לדעת. הסיכוי לזה מזערי. שוב, זה כל זה בשדה הפוליטי. איחוד עם ישראל ביתנו, זה הדבר היחיד שאולי באמת, באמת לא הצלחתי לשלול ב-100%. לא, אבל במקרה אבל... שכזה, אני רוצה להחזיר אותך לפני בחירות 2013. בדיוק, זה מסיבת עיתונאים. קיבלנו הודעה לטלפון, תבואו בעוד שעה וחצי למלון ענבל בירושלים. לא, זה היה מצודת דוד. מלון מצודת דוד בירושלים, מסיבת עיתונאים משותפת של אביגדור ליברמן בנימין נתניהו, אז כבר היה ברור. הוא לא עושה מסיבת עיתונאים כזו, הוא לא עושה הודעה כזאת. בלי עיתונאים, נכון, בלי שום ידיעה, נכון, הכל ממודר אם הוא רוצה להכריז על איחוד, נכון, אם כך לא נכון. ולכן במישור הפוליטי זה לא. זה כן פוליטי, כי כל דבר עכשיו הוא פוליטי. יואב, כל פוליטי. כל פוליטי. לא, זה נכון. חייבים לומר שכל הדברים הללו שמנית, יואב, אף אחד מהם הוא לא באמת דרמטי. לא. נכון, נכון, נכון. בסביבת נתניהו, ולכן, בוא נאמר, ראש לא הממשלה... לא משנה מה ההודעה תהיה גם היא, בוא נהיה בפרופורציית דרמטית, היא לא תהיה, הוא לא יכריז לא על שלום ולא על מלחמה. זה ברור. הדרמות בחיים שלנו קטנות הן. מיכאל, שוב, במסגרת רב סרן שמועתי שקיבל בלהעלאה, לא יודע, לרב אלוף בשלוש שעות האחרונות. האם גם אתה שומע שיש איזושהי כוונה בעצם להציג איזה ראיות חדשות שבעצם יחלישו מאוד את החקירות או את התיק נגדו, לפקפק בעצם באמינות התיק, באמינות החוקרים? תראה, באמת, כפי שאמרת, הכל במסגרת שמועות, ולכן אני גם נזהר ככה לא להיכנס יותר מדי לשמועות הללו. כן. אבל אני כן יודע גם מאנשי סודו של נתניהו בליכוד. אתה יודע, אנשים שהוא כן משתף אותם על דברים כאלה. מעניין, תן לנו את זה. אז אין, הם לא יודעים על שום דבר, והם לא מעודכנים על שום דבר, והם הוא גם לא דיבר איתם על שום דבר, לכן המסקנה היא שהדברים נוגעים אך ורק למצבו האישי, משפטי, וכנראה שזה מה שאנחנו... אבל יש עכשיו אווירה, קודם כל נכנס עכשיו לאווירה, שים לב לאווירה הציבורית הכוללת עכשיו. התחקיר של עובדה נגד חקירות המשטרה, כולל מה שיהיה הערב בזמן אמת, זאת אומרת, הוא נכנס למקום ששווה לו אולי להיות בו. כי יקוע מעמדם של החוקרים והמשפטנים. חברים, הסיומה אומרת הכל דולף, 3.5 שעות, ואף עיתונאי בישראל לא יודע מה שנתניהו לא רוצה שהוא ידע, וזו הוכחה לעוד דבר, שבסופו של דבר היום מקיפה את נתניהו חבורה מאוד מצומצמת, מאוד נאמנה, אפשר לספור אותם על כף יד אחת. תודה גילי, תודה מיכאל, תודה יואב, אנחנו תכף עם המהדורה המרכזית, אבל קודם לכן אנחנו רוצים לקפוץ, הנה, אתה זאב קם, נדמה לי מחוץ לבית ראש הממשלה, שלום זאב. בסדרת סלע אומרים בטלוויזיה, אתה רואה איזה תכונה, אתה רואה משהו, אבל אני מניח שלא ממש רואים כלום ברמה הפיזית שנכנס ויוצא מהבית, נכון? תשמע, מואב, בוא נתחיל מזה שראש הממשלה כבר נמצא פה בשעות האחרונות, כך שהוא לא צריך להגיע, אין שיירה שאנחנו יכולים לצלם אותה נכנסת. התכונה שקיימת פה זה כמובן המצלמות של תחנות הטלוויזיה השונות שככה נערכות בעצמן לקראת האירוע הזה. בוא נתחיל מרמת המידור של מה שהולך בתוך המעון. בדרך כלל כשיש הצהרה לתקשורת של ראש הממשלה, גם כשזה לא מסיבת עיתונאים, גם כשאין שאלות, גם בהצהרה רגילה העיתונאים מורשים להיכנס פנימה. הפעם לא אפשרו לנו להיכנס פנימה, זה אומר שראש הממשלה ידבר למצלמה אחת שלא מטעמו. אנחנו לא נהיה בתוך המרפסת, בתוך המעון, כדי אפילו לצפות מקרוב באותה הצהרה, וזה כבר מראה לך על רמת המידור המשמעותית של האירוע הזה. נתחיל נוסיף ונאמר שהאפקט שרצה נתניהו להציג בעניין הזה כבר הושג. אנחנו 3.5 שעות מתעסקים בדבר שאין לנו מושג בגדול מה הולך להיות פה. אבל מואב, כן נזכיר שהפעם האחרונה שנתניהו הצעיר הצהרה במעון הפרטי, ולא במשרד הביטחון או בלשכה במשרד ראש הממשלה, היה אחרי אותן המלצות משטרה בתיקים 1000 ו-2000. כלומר, זה בעצם נותן לנו איזושהי קריאת כיוון לגבי הנושא. כשזה במעון, זה עוסק במצבו האישי של ראש הממשלה. השמועות, מואב, שרצות בשעות האחרונות, הן מגוונות למחביר. לדוגמה, האפשרות שהוא הודיע על פיתורים של בנט ושקד כאן מאחורינו, לא יקרה. השמועות האלה, אתה יודע, כבר אנחנו באמת, באמת כולנו הכתבים כבר הלומי שמועות. אני רוצה לשאול אותך, כתב האישום שאולי יהיה או לא יהיה, כבר למעשה מערכת הפוליטית מסתדרת מול כתב האישום הזה. יש כבר מפלגות שהודיעו שלא ישבו איתו, ויש מפלגות שלא אמרו שזה פוסל אותו מלכהן ראש ממשלה.
נכון, צריך להגיד שבינתיים מי שדיבר באופן ברור וישיר מתוך הקואליציה זה רק ורק משה כחלון, אבל גם הוא הדגיש ואמר לא בשלב הראשון, לא אחרי ההודעה הראשונה של היועץ המשפטי, אלא רק אחרי שימוע, והאם נתניהו יתייחס לשימוע שיהיה או לא יהיה, נראה בקרוב. זאב קם, תודה רבה לך מחוץ למעון ראש הממשלה, בעוד ממש דקה מצידה האחר של ההפסקה הקצרה. אתה ויתר הכתבים כאן ביחד עם מיכל רבינוביץ' תדווחו על הדרמה, בכל זאת דרמה הערב. אנחנו מסיימים את התוכנית המיוחדת הזאת של העולם היום. היא מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב, גם באתר וביישומון כאן. אנחנו נהיה כאן שוב מחר, 7:15 כרגיל. עכשיו הפסקה של קצרה, של דקה אחת אחריה. מיכל רבינוביץ' כבר מוכנה עם כל הכותרות של הערב הזה. בינתיים שלום, ערב טוב, להתראות.